בוקר טוב. יש לנו זמן לחצי שיעור, בגלל השיעור הכללי היום, בגלל זה אני לא רוצה להאריך, ובכל זאת אנסה בכ-20 דקות לסגור את הפתיחה ליחס שבין לא תלך רכיל בעמך לבין לא תעמוד על דם רעך. הבה נעשה סדר, רק נזכיר לעצמנו מה אמרנו. אמרנו שמצד אחד דיני לשון הרע הם מהחמורים, היסודיים, המהותיים, כל מילה שלא נגיד, ולקחתי את זה כאתגר רוחני, הלכתי וכדומה לצבא. עיקרם הוא לא להגיד דברים רעים על בני אדם. בשיעור הקודם הסברנו אבל שלפעמים בדיוק להפך, דווקא שתיקה, דווקא אי דיבור, דווקא אי התמודדות, היא חמורה מאוד, היא עבירה, לא תעמוד על דם רעך. קצת הזכרנו את זה בשיחה בליל שבת, מי שזוכר על הרוב הדומם בפרשת קורח. שיטת הרמב"ן, מה פתאום, מה הטענות של הקדוש ברוך הוא נגד כלל האומה הישראלית בפרשת קורח. והשאלה הגדולה היא, איך לאזן בזה, בין שני הדברים. אתם תתקלו בזה בצבא כל הזמן בחיים, כל הזמן. מתי לשתוק זה הדבר הנכון, ומתי לא לשתוק ולהילחם נגד עוול, ולהתמודד נגד תופעות מסוימות הוא הדבר הנכון, זה באמת, כפי שאמרתי, האתגר הכי גדול בהלכות האלה. מי שקצת פרץ את הדרך, היה החפץ חיים. החפץ חיים, שבאופן כללי כתב, דיברנו על זה, הפך את הלכות לשון הרע להלכה, הרבה יותר מאשר הם היו קודם, דיברנו על כך בשיעורים הקודמים, שבאופן כללי דיני לשון הרע היו, ועד היום שייכים בעיקרם לספרות הדרוש, המוסר, ההתחדשות, קצת דיברנו על זה גם בקידוש בשבת. מה הבעיה? למה בעצם הכנסת דיני לשון הרע לתוך מערכת הלכתית היא בעייתית? זוכרים איזה הגדרות צריך להיכנס אליהם? התסבוכת שם שיש בשולחן ערוך לגבי בישו בדברים, סימן תפקף בחושב משפט, ובעיקרם דיני לשון הרע שייכים לסוף הפסוק, אני אשם, בסופו של דבר, זה מאוד מאוד תלוי בהתכווננות שלכם. אף על פי כן, החפץ חיים הכניס את דיני לשון הרע, הלבנת פנים וכדומה, לתוך מסגרת הלכתית, ובמשך 9 פרקים של ספר שמירת הלשון, חפץ חיים פסק פסקים שבאופן כללי הם מאוד מחמירים. מאוד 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 מחמירים. החפץ חיים, אני אומר, בספר שמירת הלשון, ממש לקח את דיני לשון הרע להחמרה מאוד גדולה, גדולי ישראל של אותה תקופה גם אמרו לו את זה, אבל לא משנה כרגע. זה חפץ חיים הוא היסוד הגדול. אפילו החפץ חיים, אפילו שהוא המאבד ההלכתי של דיני לשון הרע, שהוא המחמיר ההלכתי של לשון הרע, אפילו החפץ חיים ראה צורך עצום לכתוב את שער, את הפרק ה-9 של דיני... של דיני לשון הרע, כי זה ברור, כן? כלומר, שאנחנו חייבים להכניס את הדברים לתוך המסגרת של גם לא תעמוד על דם רעך, כן? כלומר, מול האיסור הגדול הזה של לשון הרע, האיסור לשתוק. ובפרק עשירי, הרב... החפץ חיים יצר מושג שכולנו משתמשים בו, הלכה למעשה, למוסר, למידות, לכל מה זה, לשון הרע לצורך. מה הוא בעצם אמר? אני קורא את סעיף א', אם אחד ראה אדם שעשה עוולה לחברו, כגון שגזלו או אשקו או הזיקו, בין אם הנגזל והנזק יודעים מזה או לא, או שבאישו שציערו ועונה אותו בדברים, ונולדה לו בבירור שלא השיב לו את הגזלה ולא שילם לו את נזקו ולא ביקש פניו להעביר לו על אבונו, אפילו ראה דבר זה ביחידי, אז אם כן, כאן לחפץ חיים נתקל ולא תעמוד על דם רעך. כי אם אתה שותק, ואתה רואה מישהו שהולך לעשות עסקים עם מישהו שהוא מושחת, או מישהו שעשה עוול, או מישהו שעשק וכדומה, אז איך אתה יכול? כותב החפץ חיים יכול, לדעתי, אם אני הייתי יושב מול החפץ חיים, הייתי שואל אותו למה לא כתבת חייו. לדעתי במקום יכול, כלומר החפץ חיים מתכוון לחייו, כן, מתכוון לחייו, כי זה לא רשות לדבר, אלא או בלשון הרע, לעניות דתי, או מותר, או חובה, או אסור.
אני מתקשה לקבל את המילה מותר בהקשר הזה, ולכן לדעתי זה צריך להיות, הפירוש של המילה יכול בהקשר הזה צריכה להיות חייב, לספר הדברים לבני אדם כדי לעזור לאשר אשם לו ולגנות המעשים הרעים בפתי הבריאות, אבל כאן החפץ חיים אומר משהו שבכלל אנחנו צריכים גם להכיר אותו לאורך כל העמדה ההלכתית שלנו והמוסרית שלנו והמידתית שלנו, אך ייזהר שלא יחסרו אלא שבעה פרטים. אני אסביר. ניקח לדוגמה את פרשת אשת יפת תואר. התורה מכירה בכך שבפרשת אשת יפת תואר היא נכנעת. לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. חלק מהראשונים אומרים נניח גם אותו דבר פרשת מלך. התורה נכנעת לבני אדם ואומרת, אני מתכופפת אליכם. אתם לא יכולים לעמוד בזה, אני מתכופפת אליכם וקובעת קשרים, דברים יותר נמוכים. אבל, ואת זה צריך לשנן, התורה לא עברה לבינאריות. או אסור לחלוטין, או מותר לחלוטין. מה עשתה התורה בפרשת אשת יפת תואר? התורה בפרשת אשת יפת תואר נתנה הנחיות, כללים, גדרים. כלומר, גם כשאני אומר שמשהו ניתן וצריך לעשות, אבל זה לא הותרה, כמו שאנחנו מדברים בהלכות שבת, אין לזה דחויה, כן? כלומר, מוטל עליי גם לעשות את זה בצורה שתביא לידי ביטוי את שני הקצוות, גם את איסור לשון הרע בהקשר שלנו, וגם את לא תעמוד על דם רעך. ולכן החפץ חיים פה מסדר שבעה כללים מאוד מאוד ידועים, שבעזרתם החפץ חיים מבקש או קובע מהם התנאים הנדרשים למתי מותר ואיך מותר להגיד לשון הרע. כאשר, סליחה, לא מותר, מתי חייבים לא לשתות. הדברים של החפץ חיים, פה יש שבעה עקרונות, ואחר כך בהמשך הפרק הוא חוזר עליהם, מעריך אותם, מסתר ככה, מסדר ככה וכדומה, אבל זה נושא ארוך, זה צריך ללמוד אותו. אני מבקש ברשותכם לסדר את התנאים של החפץ חיים בסדר שיהיה לנו הרבה יותר קל לזכור. כלומר, לא להציע הצעות אחרות מאשר החפץ חיים, אבל נראה לי שמבחינה לוגית צריך לקחת את כללי החפץ חיים, וגם תכף נראה שיש עוד אחד שלא מופיע בתוך שבעת הדברים, אבל הוא חיוני, וצריך לסדר אותם לדעתי בסדר ש... יקל עלינו יותר לשמור את הכללים של החפץ חיים, אוקיי? הכלל הראשון, לדעתי, שהוא עומד זה, זה כמובן, הכלל, תראו, סוגריים כתוב שם יוד, כן? כלומר, בראש ובראשונה, הכלל הראשון צריך להיות, מה המוטיבציה שלך? קודם כל, מה המוטיבציה שלך, כן? כלומר, בוא, אני הייתי כותב את זה במילים שלי, ככה לקיצור, לשם שמיים. זאת אומרת, לפני כל דבר אחר, כשאתה רואה איזשהו עוול, אתה צריך לשאול את עצמך, מה המוטיבציה שלך? האם המוטיבציה שלך היא לעשות מניפולציה, לנצל את ההזדמנות כדי לדפוק את השני? או המוטיבציה שלך היא, צריך להתמודד עם המצב הזה. תשימו לב שהחפץ חיים, תסתכלו למטה בסעיף ג', קובע את זה אפילו כתנאי יותר מרחיק לכם. וכל זה אם הרואה טוב ממנו, אבל אם הוא חוטא כמותו, וגם הוא חולה בעבירות האלה כמוהו, הרי זה אסור לפרסמו. כן? כלומר, זו הלכה מאוד מרתקת, שבאה ואומרת, הדבר הראשון שאתה צריך לשאול את עצמך באמת, באופן אישי, לפני שאנחנו נכנסים לשאלה הכללית, כן? אבל באופן אישי, אתה צריך לשאול את עצמך, דבר ראשון, ביושר, באמת, מתוך הסתכלות על עצמך, מה המוטיבציה שלך לעשות את הדבר הזה? וזה חייב להיות קודם כל לשם שמיים, זה תנאי ראשון. כלומר, אני הבנתי את הכלל הזה של החפץ חיים, כלומר, אני מסדר את הכללים של החפץ חיים לפי סדר לוגי, כן? לפי סדר לוגי. בסדר? התנאי השני, שלא מופיע בשבעה תנאים, הוא לא מופיע בשבעה תנאים בגלל שהוא מופיע למעלה, כן? זאת אומרת, מה שאנחנו קוראים באתיקה, נחיצות. זאת אומרת, מעבר לשאלת המוטיבציה שלך, אמנם קיימת נחיצות בדבר הזה, ותכף אנחנו נראה שהחפץ חיים עצמו אמר,
עוד כמה עוד כמה בחינות ועוד כמה אפשרויות שמסייעות להסביר את מהי בעצם, איך אתה בודק נחיצות. אבל תנאי שני, באמת תבדוק האם זה חיוני. למשל, החפץ חיים אמר, תסתכלו למטה ב... אם הוא יכול לסבב את התועלת הזאת גוף העצמה בעצה אחרת, שלא יצטרך לספר את הלשון הרע, אזי בכל גב מעשו. זה גם סוג של נחיצות. כלומר, א', נחיצות צריכה להיות שמדובר באמת, במקרה ובהקשר שחייבים לעשות את זה, וב', השאלה היא האם אתה יכול לפתור את זה בצורה אחרת. אתה מבין עכשיו למה אני מסתדר את החפץ חיים קצת מבחינת סדר שונה. אבל הדבר הזה הוא בכלל בהמון תחומים, באתיקה, במוסר, בכל מיני דברים שכאלה, אנחנו תמיד צריכים לשאול את עצמנו קודם כל, האומנם יש נחיצות לעשות את הדבר הזה. ולכן, חלק בלתי נפרד מהשאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו במצבים של קיום שלא תעמוד על דם רעיך, כלומר, מתי חייבים לפתוח את הפה? מתי חייבים לטפל בבעיה? לפתוח את המורסה הזאת? זה כמובן שיש נחיצות. החידוש הגדול של החפץ חיים הוא, זה שיש, איך אני אקרא לזה? אני אקרא לזה מידתיות. כן? זאת אומרת, לא מספיק, וזה מה שהסברתי מקודם, שאני לומד מפרשת אשת יפה תואר. אני לומד מפרשת אשת יפה תואר, שלא מספיק להגיד בסיטואציה הזאת, הדבר הזה מותר. אלא, אני צריך, קודם כל, לעשות את זה, בתנאים המדודים. התנאי הראשון שהוא אומר, שיראה זה הדבר בעצמו, ולא על ידי שמיעה מאחרים. כן, כלומר, קודם כל, שבאמת מדובר פה על מקרה שאתה יודע אותו. שאתה באמת יודע. אוקיי? תנאי שני שמופיע, תשימו לב, תראה שיזהר מאוד, כלומר, תבדוק היטב, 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 האם אתה... לא, אולי, סליחה, אולי זה עדיין בתחום הנחיצות, סליחה, הייתי מכניס את כל אלה, סליחה, טעות שלי. אולי ל... לא. אתם יודעים מה, זה נקבע את זה כלל אחר, סליחה. זה יותר אפשרויות. את, האם יש לך את האפשרות לעשות את זה? האם יש לך את הכלים לעשות את זה? סליחה, אני הייתי מכנה את זה אחרת. אני חושב זה כאילו יותר טוב. האם יש לך את הכלים? קודם כל, האם אתה יודע מה שקרה? כן? שזה תנאי כמובן חיוני. עכשיו אני מגיע למידתיות. ואחד הדברים הכי חיוניים במקרה הזה, בתחום של מתי פותחים את הפה, זה הקביעה שאתה לא מטשטש בין עובדות לפרשנות, בלשון החפץ חיים, שיזהר מאוד שלא יחליט תכף את העניין בדעתו לגזל ועושק, או להזק וכיוצא בזה, רק יתבונן היטב את עצם העניין, שיזהר מאוד שלא לטשטש את ההבדל בין עובדות לפרשנות. אתה יכול להגיד, הבן אדם לא קם בבוקר לתפילה, סתם אני אתן, לא קם בבוקר לתפילה, זה עובדה. הבן אדם עצלן, בטלן, טה-טה-טה-טה, והוא לא קם בבוקר לתפילה, זה חצית הפות הקווי. או הוא עושה, הרבה פעמים אומרים, וזה נורא מקובל בדו שיח, הוא עושה את זה כדי לדפוק אותנו, או כדי, איך אתה יודע? אתה יודע מה הוא עושה? תתמודד עם מה שהוא עושה. או כל מיני מיני, אתם מכירים תמיד אני יודע, כל אחד יודע היטב, לא מה שאני עושה, אלא גם להסביר, זה אסור לעשות את זה. אוקיי? דוגמה נוספת, כן? סליחה, מגבלה נוספת שמופיעה בחפץ חיים, שהיא גם כן עוסקת בשאלת הנחיצות, ולכן אני שם אותה בתחום הנחיצות, זה האם אתה יכול לפתור את הבעיה בצורה אחרת? שיוכיח את החותם מתחילה ובלשון רכה, קודם כל. עכשיו, שלא יגדיל את העוולה יותר ממה שהיא ליד הרוטט, מה אני הייתי מכניס בו? סליחה, לאיזה
סעיף אני אכניס את זה? מה? לא, האפשרויות יש לך את האפשרות, אבל בדיוק, את המידתיות, כן? כלומר, להכניס את זה למידתיות, מיד אתם תראו שיוצא לנו כאן, סליחה, את זה אנחנו נמחק, אני מצטער שאני ככה, תוך כדי, כי אני רוצה שיהיה לכם את זה גם מסודר אחרת, שלא יגדיל את העוולה יותר ממה שהיא, והדבר האחרון גם כן קשור למידתיות, או אפילו אפשר, מה? תכף נראה אם זה, תראה, אני, זה המשפט הבא שאני רוצה לומר, רק בואו קודם כל נסדר את זה, ואז אני אתייחס לכל זה. ודבר אחרון, זה שצריך להזדהר שלא לגרום נזק מיותר. זו ההוראה האחרונה, כן? ההוראה האחרונה להיזהר שלא לגרום נזק מיותר, וההוראה האחרונה הזאת היא בעצם אומרת שלא יסובב על ידי הסיפור נזק, לידינו יותר מקווה הדין שהיה יוצא, אילו הוא עד עליו באופן על דבר זה בבית דין. עכשיו, אומר אורי, סליחה, תכף אני קודם כל רוצה לחזור על מה שלמדנו עד פה, ולאחר מכן אני רוצה להיכנס לדברים שאורי אמר, כי אני חושב שהוא צודק מאוד, שצריך להבין את ה... ושצריך להבין את זה. הטענה שלי, איפה היא כזו, מבחינה למדנית כרגע, אני אומר. מבחינה למדנית, אם אנחנו רוצים לאבד את דברי המשך, דברי החפץ חיים, יש לנו בעצם חמישה כללים אנחנו יכולים לעבוד איתם. יכולים לזכור אותם. לא צריכים לזכור את כל השבעה הזו. האחד, קודם כל לשם שמיים. קודם כל לשם שמיים. שתיים, צריך לשאול האם יש נחיצות. האם באמת חייבים פה לפוצץ את המורסה הזו. נחיצות נמדדת, כן, שבאמת מדובר פה בעוול. נחיצות נמדדת בכך שאתה לא יכול, אתה לא יכול לפתור את הבעיה אחרת. אתה לא יכול לדבר איתו. ונחיצות נמדדת, האם אתה יכול לפתור את הבעיה בלי לדבר איתו בצורה אחרת, כן? כלומר, קודם כל תבדוק את עצמך, זה דבר ראשון. האם יש נחיצות? שתיים, מידתיות. כן? כלומר, אני הכנסתי פה עוד משהו, קודם כל, שאתה בכלל מסוגל, כן, זה לכאורה, כן, שאתה בכלל מסוגל לעשות את זה, כי לפעמים יש מחיצות, ואתה לא מסוגל לעשות את זה, מה לעשות? כן? מידתיות, זאת אומרת, לשאול את עצמך, האם אתה עושה את זה, והאם אתה מדבר את זה בצורה הכי מידתית שאפשר, והדבר האחרון שיש, הוא לבחון את השאלה, אם אתה יכול לפתור את הבעיה הזאת, סליחה, האם יכול להיות, אתה בא לפתור פה בעיה אחת חשובה מאוד, בלי לזלזל בה, אבל בסופו של דבר אתה יוצר בעיה הרבה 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 יותר חמורה. ואז מה עשית? אני אגיד חמורה. אתה יודע מה? צריך לשקלל כמובן. חמורה, חמורה למי? כן, כלומר, אתה צודק. אוקיי? אז אם אני מסכם מה למדנו היום, ובסוף אני רוצה לתת גם קטן. אם אני מסכם מה למדנו היום בשיעור הקטן הזה, אני מציע לכל אחד לקחת את השבעה כללים של החפץ חיים פלוס מה שאנחנו הוספנו, אני אשלח לכם את זה איך שאני סידרתי את זה עכשיו, ולהפוך את זה למצפן שלכם. מתי מדברים ומתי שותקים. אני חושב שזה גם באמת הלכה למעשה בנקודה מאוד מאוד מרכזית, אבל מעבר לעובדה שזה הלכה למעשה בנקודה מאוד מאוד מרכזית, זה גם מצפן להמון הלכות אחרות. ועכשיו טיפ קטן. אני אספר את זה בקיצור, כי אני, שלנו, אני אמרתי שאני לא רוצה לפגוע בשיעור הכללי. לפני המון שנים הייתי באיזו ישיבה תיכונית, וביקשו ממני שיעור על לשון הרע. נכנסתי לכיתה וראיתי שה... לא בראש של אף אחד מהתלמידים, חבר'ה ביהודה א', לא בראש להם לא לשמוע אותי, ולא דיני לשון הרב, אתה מריח כיתה. שאלתי את עצמי, מה כן בראש של חבר'ה בכיתה י' א'? מה כן בראש שלהם? וגיליתי, כלומר, מה זה גיליתי? חשבתי, מה בראש שלהם? רישיון נהיגה, הטסט. זה בראש שלהם. ואז נזכרתי שבעוונותיי הרבים, לפני המון שנים, הייתי בקורס נהיגה מונעת, היו לי, הצטברו לי נקודות, והייתי בקורס נהיגה מונעת,
אני לא זוכר ממנו הרבה, אבל אני זוכר משהו, עכשיו אני אציל אתכם גם מדוח וגם עולם רוחני עצום, אנחנו לומדים עכשיו. מהם הכללים שבהם מותר לנסוע ריברס? מתי מותר לנסוע ריברס? למשל פה, אוקיי? למשל, אדם בא מחכמי ישראל ורוצה זה, ולהיכנס ברוורס לרחוב. מהם התנאים שמותר להיכנס לנסוע ריברס? אני מקריא לכם את תקנות התעבורה. תקנות התעבורה אומרות, נוסע אחורנית, נוסע רכב, לא יסיעו אחורנית, אלא אם יש צורך בכך, אחד, כלומר, פה אין צורך, כי אם אתה רוצה להגיע לפה, אתה יכול להקיף ולחזור לנסוע כחוק ברחוב ישראל מסלנטי. אז אסור. שתיים, לא מספיק צורך, שתיים, במידת הצורך, כן, כלומר, אתה יכול להגיד, טוב, היה מותר לי לצאת פה מהחנייה, והייתה פה נחיצות, אבל, אז עכשיו אני אמשיך לנסוע, רק מידתיות, זה תנאי שני, שלוש, ולאחר שנקט באמצעים הדרושים בנסיבות הקיימות, כדי למנוע סיכון או פגיעה, הטרדה או הפרעה. למשל, אחד הדברים שאני תמיד מלמד את הילדים, שחנכתי את הילדים שלי, כשאתה יוצא רוורס, אתה צריך לבדוק גם כל הזמן גם קדימה. כי הרבה פעמים כשאתה שובר, אתה יכול לפגוע ברכב אחר מהפינה הקדמית, ולא מאחורה, כן? כלומר, אתה צריך לדאוג שאתה לא עשית נזק. חברים, זהו אלם דיני, לשון הרע לצורך. נסיעה לאחור, כלומר, כשאתה אומר דברים רעים על בני אדם, אסור לעשות, אלא אם כן, נחיצות, יש צורך בכך, שתיים, מידתיות, שלוש, לא לגרום נזק מיותר. כלומר, התודעה היא שאנחנו עושים פה רוורס, אנחנו אומרים פה דברים על בני אדם אחרים, וברגע שאתה שומע, זוכר את שלושת הכללים האלה, תכף אני אגיד שאתה מוסיף להם שתיים, אבל מובנים מעליהם, אתה שומע על שלושת הכללים האלה, נחיצות, מידתיות ולא לגרום נזק מיותר, סיכנת את התנאים של החפץ חיים. למה אני אומר שאתה צריך להוסיף שניים? אחת לשם שמיים, שזה הפתיחה לכל דבר, ושתיים, האפשרות זה פשיטה, כאן מדובר על מישהו שיש לו רישיון. כן, מישהו שאין לו רישיון, או אין לו רכב, או אין לו כלים, זה לא, לא שייך. אני מציע לכם לזכור את הלכות נסיעת רוורס, א', שלא תעשו תאונות ושלא תקבלו דוח, ב', זה באמת, אני משתמש במצבן הזה לעצמי כל הזמן, לדבר או לא לדבר, וג', זה מצפן עוד המון דברים אחרים. לעוד המון המון דברים אחרים, נחיצות, מידתיות, ולא לעשות נזק בתחומים אחרים. אז הנה למדנו איזשהו מפתח לדיני לשון הרע. כן, אורי. כן. אבל רק מהר. מצוין. השאלה הייתה, האם בן אדם הולך להיות בתפקיד מסוים, ואני חושב שהוא לא מתאים, לא רק זה, הוא יכול לפגוע בדברים אחרים, באנשים אחרים. תשובתי, נעזוב רגע את שאלת הלשנה, אני לא נכנס לזה כרגע. תשובתי, חד וחלק אתה חייב. אבל, א' לשם שמיים. כלומר, שאלת ההתכווננות הפנימית שלך. שתיים, נחיצות יש. שלוש, אתה חייב להיות ענייני, כלומר, למשל, אתה רוצה, אתה בא ואומר, תראו, אני, לדעתי, הוא לא מתאים, כי א', ב', ג', תבדקו את זה. לא לנפח, אני חוזר, עכשיו אני קורא את החפץ חיים, כן? שאל תחליט תכף את העניין בדעתך לגזל או לאושת. שתיים, אל תגדיל את העוולה, את חוסר ההתאמה, יותר ממשהו, כן? כלומר, תהיה מאוד מאוד ענייני, מדויק, מצומצם, אל תטשטש בין עובדות לפרשנות, וכדומה, הנה דוגמה מצוינת. דוגמה מצוינת, כי אחרת זה לא תעמוד לאדם רעך. בדיוק. טוב, אין אבל ברור שיש מחיר. מחיר יש, אבל השאלה היא מחיר יותר גדול, וזה מה שאתה שאלת מקודם, במערכת הנזקים הכוללת. בדיוק. כן. אז זה נכון, לכן אני, אם שמת לב, אני אמרתי, בוא נדבר על לשם שמיים. זאת אומרת, שאלת אם אתה גרוע או לא גרוע, צריכה להימדד לאור שאלת הנזק או אי נזק. אתה מבין? כלומר, אם זה משהו שהוא לא נזק גדול שטוף, כי אתה לא ראוי
אתה בעצמך, או, אבל נניח שאתה בעצמך בתפקיד הזה ואתה לא מתאים. אז לא שייך. אבל, האם להגיד שבגלל שאני פגום במשהו, אני לא אתמודד עם, עם הסכנה הגדולה שאורי מעלה? התשובה היא. חושב שקיבלנו איזשהו בסיס לדבר הזה, ואני חושב שאנחנו נוכל להשתמש בו ולהתנהג בצבא כמו שצריך בעזרתו. תודה.